עבדים היינו, כתבה ריקי זקן. אז בימים והרעב על הארץ, התאספו היהודים, עברו לגור בארץ מצרים. ראו המצרים שהיהודים מתרבים במצרים, הארץ ממלא אותם, וחששו מגודלם. והפכו את היהודים להיות להם עבדים. עבדים למצרים היו היהודים בארץ מצרים. המצרים העבידו את היהודים בעבודת פרך קשה מאוד. היהודים בנו להם הרים ופירמידות. המצרים עיקו וצעקו, ועם ישראל סבלו. עם ישראל זעקו, אל אלוקים נענקו, הלחץ קשה הוא, אצילנו. ונעקתם נשמעה. על אחת כמה וכמה, טובה, כפולה ומכופלת. נעקתם נשמעה. באותות ובמופתים, הצילנו אלוקים, הוציאנו ממצרים, מבית עבדים. להיות עם חופשי, להיות שמחים.